להגיד את זה, אבל זה קצת הגיע לך. הקוד שפיקסל נתנה לנו. איך אני ידע? היא אמרה לך. לא, היא אמרה לשנינו. לא, היא אמרה לך. אני רק עמדתי לידך. ברו, גו, גו. כתוב שזה מרגיע אותך, כי זה משחרר את הפנים. ברו, גו, גו. ברו, גו, גו. 100,000 צעדים? איזה מזל שאני לא סופר. 67, 268, 269, 270. לאט לאט, זה לא שאנחנו לא מאמינים לך קול. אני לא מאמין. לא! זה אבא שלי. קודם 4 זרועות, ואז הפכת לדרקון. אכפת לך לבחור גוף ולהישאר איתו? אני לא מאמין! הרגע צמח לו שפם! וזקן!